תעקבו אחרי מניית EVRI מגיעה כעת לרמה חשובה. ברוכים הבאים למניה ביום. רוצים לדעת אם המניה הזאת נמצאת עכשיו במצב קיצון או שהגיעה לאחד מארבעת השלבים שכל מניה עוברת? בואו נצלול לניתוח הטכני. אנחנו ביום רביעי, 10 ליולי 2024, מסתכלים על מניית EVRI, חברה שמספקת מוצרים ושירותים לתעשיית המשחקים והבידור. נתקרב אל החלק האחרון ונסמן את הקו החשוב של המניה באזור של $8.70. אפשר לראות כאן בצורה מאוד ברורה, נוצרה כאן שוב פעם מגמה יורדת. זה היה 1, זה 2, הנה 3. המניה יורדת וקובעת שפל שממנו היא חוזרת בדיוק לשלב 4. אותו דבר היא עושה גם אתמול, מגיע שוב פעם לשלב 4 של המגמה היורדת. אבל היום המניה פורצת את הרמה הזאת, קו גבול ברור, למעשה רמה אחת מעליה את החיובי, מתחתיה את השלילי, ואפשר לראות שהפריצה של היום יוצרת מגמה עולה. זה 1, זה 2, והנה הפריצה, שלב 3 שיוצר לנו מגמה עולה ב-EVRI. המשך התמקמות מעל רמת התמיכה הזאת, בהחלט איתות חיובי. בואו נסתכל מה קורה מתחת לפני השטח. אז אפשר לראות שמעצימת הכסף בהחלט נראה מצוין ביחס לגרף המחירים, ואינדיקטור הפאוור, אינדיקטור הקיצון, לא נמצא כעת במצב של קיצון. רוצים ללמוד עוד על הקיצון או על שיטת ארבעת השלבים? לחצו על הקישור או כנסו לאתר.